ישיאמה, בן 27, מתל אביב. גדלתי ברמת פולג בנתניה, והיו תקופות מאוד מאוד קשות. שנייה רגע. תודה. לא היה לי כסף, לא היה לנו, לא היה לנו כסף למים בבריכה. אמא שלי, אבא שלי, לא יכול לשלם לאופרית שתלקן לנו את הבית 5 פעמים בשבוע. לא הייתי מה לעשות, והחלטתי שאני מגיע לדה וויס בשביל להוכיח שאני מישהו אחר. תחזרי בבקשה ממך, אני לא מבקש את הכל. אסטרולוגים אומרים שהעולם יתהפך אם לא תחזרי, זה יהיה נכון. תחזרי, תחזרי, זו הייתה טעות. כמה זמן עוד צריך לשלם? תשמע רועי, אני חייב להגיד לך, ריגשת אותי חבל על הזמן. אני אומר לך, אני עבדתי עם המון אנשים, עבדתי עם פיליפ יומקין בלונדון. אתה חבר שלו? שכל מי שפה לידי, אנשים טיפשים. טיפשים, אני אומר לך. תקשיב לי טוב. זמר כמוך לא היה ולא יהיה במדינת ישראל. אתה הולך להיות הכי גדול בנווה צדק בפתח תקווה. זה חמוד. תקשיב, תגיד לי. שמע, השיר הזה ממש נגע לך. יכול להיות ששרת אותו למישהו? למישהי אולי? נכון, השיר הזה... זה מאוד... רגע, שנייה, זה חמוד, יאללה. תודה, תודה. אתה אשריך. זה קשור לחברה שלי שנמצאת עכשיו בחול, והיא מאוד חסרה לי. שנייה, מסוגל. לא יכול. תיפה כפיים. איזה חמוד. אני מסתכל. והיא עדיין לא חסרה, ו...